هيضرب מערכות מצב, מקבלים החלטות. אנחנו נמשיך ככל שידרש כדי להשיב את השקט לכל אזרחי ישראל. ודבר נוסף, אני בטוח שכל האוהבים שלנו מסביב רואים איזה מחיר אנחנו גובים על התוקפנות נגדנו, ואני בטוח שגם הם יפיקו את הלקח. تشوف أرضك وناسك وأهلك مظلومين، تشوف كل إشي بنسلب منك، تشوف الاحتلال بيسلب منك أهلك وناسك وخواتك وأمك وأولادك، بتعرف ليش الناس غضبانة يعني.